חזרנו כדי לספר לכם על אלימות נגד נשים, עבריינות מינית. כל אלה הביאו את המכללות ואת האקדמיות לתקשורת חזותית לחבור להצגת תערוכה משותפת של התלמידים, שכותרתה תיקון חצות, שעצרו נורית יעקובס סינון והדוקטור אפרת גרוסמן, והיא מוצגת, ולא בכדי, באתר שבו היה ממוקם מועדון פוסיקת, בכיכר אתרים בתל אביב. התערוכה הזאת פתוחה למבקרים. עד יום חמישי הקרוב היא מאוד מאוד מעניינת.